נקודה. אין הבדל. אתה תחיה לפי ההלכה שלך, אני אחיה לפי ההלכה שלי. עכשיו, על קופים וחזים. יש חדיך בשחיל מוסנד אחמד בן חמדה. הנביא אומר, יפקונו פי אומתי פזעה. ככה יש לי מהומה, מה שימה. فيصير الناس الى علمائهم האנשים הולכים לחכמי הדת שלהם ימצאו אותם כופים וחזירים תקונו في امتي فزعة فيصير الناس الى علمائهم فإذهم قردة وخنازير مسند احمد بن حنبل الحديث النبي عشان ما זה השם הספר, החדיב.